תושבות ותושבים אהובים ויקרים, אנחנו אחרי יום קשה, קשה לעם ישראל, ובטוח גם כאן בשומרון, לאורך כל היום, צוות המועצה, וגם אני, בקשר להערכות מצב, לשר הביטחון, אלוף הפיקוד, מפקד האוגדה, מח"טים, שיתוף פעולה מלא עם הנהגות היישובים, הרבש"צים וצוותי הצח"י. הכבישים בשומרון כרגע פתוחים, מאובטחים, כולם, כולל כביש חווארה כאן מאחורינו, כולל הכבישים האחרים, אנחנו נמצאים בקשר יומיומי, הן עם כלל גורמי הביטחון והן עם הנהגות היישובים. אני מחזק את ידי כל המתנדבים והמתנדבות שנרתמים לעזור. רבים מאוד מהשומרון קיבלו צווי 8 ומגויסים. אני מחזק את ידי הנוער שעוזר לפרק סוכות, לעזור למשפחות, בדגש על משפחות מגויסים ומשפחות עם צרכים מיוחדים. אני פונה בלב אוהב לתושבות ותושבים היקרים בשומרון. אנחנו נמצאים בפתחה של תקופה מתוחה, תקופה קשה של מלחמה, וכל עם ישראל, אנחנו נערכים לימים מתוחים כאן בשומרון, בתקווה שבעזרת השם לא יגיעו. אנחנו נערכים ברמה הביטחונית, ויש לנו אחריות גם ברמת התושבים להוסיף בימים האלה אמונה, להוסיף בימים האלה נחישות ולהוסיף אורך רוח. אנחנו נשמעים להנחיות, עומדים ביחד בחזית שהיא עורף, בעורף שהוא חזית למען הניצחון של עם ישראל. אנחנו יהודים מאמינים, עם אמונה, עם נחישות, עם אורך רוח וידיעה שאנחנו במאבק הזה, המאבק החשוב הזה כיהודים ציונים, ננצח. אוהב אתכם מאוד, אנחנו נגיע לכל מקום שצריך, לכל צוואר בקבוק, לכל גזרה שצריך, ובעזרת השם ביחד, בכוחות משותפים, מתוך אמונה, אחדות, נחישות ואורך רוח, עם ישראל ינצח, והתיישבות בשומרון תנצח ותתחזק.